שאל אותי מה העניינים, כי הוא ידע שאני קצת לא מתחבר למנגו ג'מבו של המלחמון. אמרתי לו, וואלה, סבבה, סמגל. אז הוא שאל אותי, באמת, תמיר, מה? את לא כן, ביקשתי קלה. קיבלתי קרוב לביון. שהרבי נגע בי, גם נגע בי.
זה דקן שהשחקן שלו נגע בגבי צ'ה! אמר לי תשתוק, אל תיילל כמו תינוק, בוא נזרקו לי מהישיבה ואז הרג לצינוק. נשכתי חזק, זה היה כל כך מר שגמר. השוטו מה נאמר בחדר החשוך, הייתי מבולבל ולגמרי הפוך. ידעתי את אבי, ידעתי את אבי, ידעתי את אבי עד שהוא חמק לי, מק לי, מק לי. טס לאמריקה עם אשתו, שמר הכל בסוד, שמר לעצמו. הוא ויתר עליי ועל אחותו, ויתר על אחיי ועל אמו. נהג מונית בווגאס ממלון למלון, את כל תמונותיו עד שעלה לאווירון. שמתי בקרטון ודחפתי לארון. המצווה אומרת לכבד זה הכרח, אך מה עושים אם אחד מהם ברח? למדתי ממוריי, למדתי ממוריי, למדתי ממוריי עד שנודע לי, נע לי, נע לי, שהמורה להתעמלות שאחיו עם מיטל. אוי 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 אוי, הוא קנה על הצמיד עם חרוזי קריסטל. הוא חשב שהיא תסתיר, שלא תלך למזכירות, אך היא הגיעה את הכל בשיעור האזרחות. נכנסה להיריון מהמורה החרמן, כמובן. השיעור נלמד בחדר המורים, הבטן התנפחה לעיני ההורים. שמחתי על המפקד, שמחתי על המפקד, שמחתי על המפקד, עד שהוא יהיה רבי, רבי, רבי. הנה רבי! זה דקת שהכדורים פגעו בגבי, צ'ה! זה דקת שהכדורים פגעו בגבי. עד שנפלתי שדוד. תדע קודם שהמפקד אחראי על התחת שלו ולא עליי. המצווה אומרת לכבד זה אחד, אך מה עושים אם אחד מהם נתברך? השיעור נלמד בחדר המורים, הבטן התנפחה לעיני ההורים. התורה בחדר החשוך, הייתי מבולבל ולגמרי הפוך.